Okay, where are we again? All right, this is זה אחד הערים של ויינה פיצ'ו, אחד מהם הקטן יותר, וזה באמת הרגשה של פסגת העולם, כי בכל מקום שמסתכלים הכל לבן. בקטע אחר, בקטע של טוב שיש לי את הקרקע, כי אחרת לא הייתי יודע איפה זה למעלה ואיפה זה למטה. מלא עננים, הנה השמש. וזהו, אני רוצה להקדיש את הסרטון הזה לכל האנשים הלבנים שאני מכיר, שנשרפים בקיץ. אני אוהב אתכם.